ריקוד שב אני אלייך, משקל מוזיקלי, שלושה רבעים, קצב של ולס, ריקוד של דוד בן נעים. החבר'ה קוראים לו זיקוקי דינור, אבל במקור קוראים לו שב אני אלייך. אנחנו מתחילים בדיוק כמו בלילה לילה. צדת ולס פתוחה וסגורה, סיבוב בהתקדמות וכפיפה לפנים. שוב שתי צדות ולס ובלנס מצד אל צד, 1, 2, 3, 1, 2 ושוב קדימה. פנים אל פנים, בלנס מצד אל צד. וכל זה חוזר מההתחלה, כל החלק הראשון חוזר מההתחלה, סיבוב וקדימה. ושתיים בלנס, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, הופ. ושתיים פנים אל פנים, ושתיים. חלק שני, נפרדים בשתי צעדות ולס לאחור, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, העברת משקל וסגירה, משקל וסגירה. חוזרים אחד אל השני, וביחד סיבוב בוולס, ושוב נפרדים. אחת, 2, 3, 1, 2, 3, משקל, 2, סגור, משקל, 2, וחוזרים. 2, 3, 1, 2, ולס ביחד, ווולס פתוח, 1, 2, 3, לקרוך את הבת, סיבוב, ולפתוח. בלנס מצד אל צד ומחליפים מקום מתחת ליד, בלנס מצד אל צד ומחליפים מקום, פנים אל פנים, בלנס, משקל לאחור, 2, סגור, לאחור, 2, סגור, ווולס ביחד, 1, ו-2, שלוש, ארבע. אחרי פעמיים של הריקוד יש לנו סיום, אחרי שעושים פעמיים, ולס פתוח, עלה וסיכולים מצד אל צד, ושוב עד סוף המנגינה, ולס ביחד. הסיבוב ביחד בצעדות ולס, העיקרון שלו בדיוק כמו הסיבוב בסיבוב לחץ, מה שלמדנו קודם. תמיד רגל ימין יהיה לפנים, ושמאל יהיה לאחור. תמיד ימין לפנים, ושמאל לאחור. גם לבת זה יהיה כך, אנחנו רק עושים את זה ברגל הנגדית. אם אנחנו עושים את זה ביחד, מתחיל הבן ברגל שמאל לאחור, והבת בימין לפנים. שימו לב, 1, 2, 3 ו-1, 2, 3. 1, 2, 3, אנחנו כל הזמן שומרים על קו המעגל. כל הזמן על קו המעגל לא נכנסים למרכז, זהו סיבוב הוואלס, 1, 2, 3, 1, 2, 3. בבקשה. זיקוקים דינור פורחים ברום, כל הלבבות שרים הלילה, רק אתה תובעות מהלך המובן, יום יבוא שוב ובוודאי, מה זה לחייך כי את מוכיח, הן יגיע קץ גם מלמודי. היי חכי נא לי, חכי בתכם, שב אני אלייך דגי. האומנם עודך ילדה חולמת, היי חכי נא לי, נא לי חכי. אז פתוח, היי חכי נא לי, חכי בתכם, שב אני אלייך מדרכי. פנים מצד לצד, משקל לאחור, ברגל השנייה לאחור ובלס ביחד. היי חכי נא לי, נא לי חכי. מההתחלה. עם זמיחת חמה שוב הבת, על קרני האור נפנף הרוח, ונפליג ילדות אל הגדה, כל אשר רצית בו נמרי. אלף חלומות, אחת אז הקשיבי לשירי. נכון. היי חכי נא לי, חכי בתכם, שב אני אלייך מדרכי. האומנם עודך ילדה חולמת, היי חכי נא לי, נא לי חכי. אז פתוח, היי חכי נא לי, חכי בתכם, לשחרר אותה. שב אני אלייך מדרכי. פנים אל פנים. האומנם עודך ילדה חולמת. ברגל השנייה, ולס ביחד. היי חכי נא לי, נא לי חכי. יש לנו סיום. היי חכי נא לי, סיכולים. נא לי חכי. ולס ביחד.